אוקיי, אז המטרה תהיה לדבר בתקשורת על דרך העברת הנתונים על AM ו-FM. AM לשון Amplitude Modulation, שינוי של האמפליטודה של הגל, ו-FM לשון Frequency Modulation, שינוי של התדר של הגל. אז כשיש לי איזשהו מכשיר שאני יכול להעביר איתו מידע, הוא יוצר גלים אלקטרומגנטיים בתדר מסוים. למשל, יש לי איזה מכשיר שיודע להעביר גלים, הנה, בתדר הזה, זה הגל שיודע להעביר למשל הראוטר או האנטנה שלי, יודעת להעביר גלים כאלה, בתדר מסוים. עכשיו אני רוצה להעביר סיגנל. קצת הסיגנל הזה שלמשל יכול להציג קול או משהו שמשתנה קצת. אני יכול לשדר את הגל הזה ואני רוצה שיקלטו את הגל הזה. אני יכול להשתמש בגל הזה ולהכניס את הגל שאני רוצה להעביר על הגל הקרייר שלי, הגל שאני יכול להשתמש בו. יש שתי דרכים שאני יכול לעשות את זה. אחד, לשנות את האמפליטודה של הגל שאני יכול להשתמש בו, לפי האמפליטודה של הגל שאני רוצה להעביר, המידע שאני רוצה להעביר, אז השינוי באמפליטודה נקרא Amplitude Modulation, ואתם יכולים לראות איך זה קורה. הנה יש לי את הגל שלי, והנה הגל שאני רוצה להעביר, המידע, אז אני משנה את זה. פה האמפליטודה גבוהה, אז אני מעלה את האמפליטודה של הגל שלי בחלק הזה, פה האמפליטודה של הגל שלי יורדת, כלומר של המידע יורדת, אז אני משנה פה את האמפליטודה של הקרייר של הגל הזה, אני מוריד את האמפליטודה, שוב, האמפליטודה עולה, אז אני מעלה את האמפליטודה, ואני מוריד את האמפליטודה פה, אני מוריד את האמפליטודה, אוקיי? אז כאילו העברתי, תראו, התמונה של הראי הזאת נמצאת על הגל הקרייר שלי. שיניתי את האמפליטודה, וככה כשאני אקלוט את המידע, מה שיקלוט את המידע, לא יודע, הטלפון, מה שזה לא יהיה, הוא יבין שהאמפליטודות משתנות, והוא יוכל לפי זה לקבל את המידע שלי. למשל, סתם דוגמה, אני לא בטוח שככה עושים את זה דווקא, אבל למשל אפשר לעשות את זה פירוק פוריה לתדרים, ואז לקחת, אני יודע שהתדר הזה זה התדר הקרייר שלי, אז לזרוק אותו, ולקחת בעזרת הפירוק פוריה רק את התדרים שהם לא אלה, וזה בעצם המידע שהולך על זה. נגיד למשל. אוקיי, אז הנה Amplitude Modulation, זה נקרא AM. עכשיו FM, Frequency Modulation, זה בעצם לשנות את התדר של הגל שלי בהתאם למידע שלי. למשל, אני רואה שפה הגל עולה, אז אני אשנה ויעלה את התדר, פה הגל יורד אז אני אוריד את התדר בקרייר שלי, פה עולה אז אני אעלה את התדר, פה יורד אז אני אוריד את התדר, ובהתאם, זה עלה מאוד אז אני מאוד יעלה את התדר, זה עלה קצת אז אני רק קצת יעלה את התדר. אז אתם יכולים לראות פה איך התדר עולה עולה עולה, ואז התדר יורד, ותזכרו, ההגדרה של תדר זה כמה גלים עוברים לי בחתך מסוים ליחידת זמן. אז פה עוברים כאילו פחות גלים ליחידת זמן, פה עוברים יותר גלים ליחידת זמן. תזכרו שהמהירות של גל אלקטרומגנטי גבוהה, אז האורך גל ישתנה ויגדל, כדי שזה יעשה. בכל אופן, מה שאני עושה, אני משנה את התדר. אז פה התדר עולה, פה התדר יורד, בהתאם לגל שלי. גל עולה, אז התדר עולה, הגל יורד, אז התדירות של הגל יורד, אוקיי? זה נקרא FM Frequency Modulation. אז הנה העברנו שתי השיטות של AM ו-FM להעברת מידע בעזרת גלים אלקטרומגנטיים תחת תקשורת, אפשר לומר. תודה רבה לכם, שתגידו מה עוד ספק לכתוב, וזה הכל.